נדרים, דף ט', מתחילים בעזרת השם, במשנה למעלה. מסופר בדף כב', על יהודי זקן שבא לפני רבן גמליאל ואמר לו, רבי, נדרתי נדר ואני לא עומד בו, קשה לי מאוד לקיים את הנדר, אני מבקש מהרב שיתיר לי אותו. אמר לו רבן גמליאל, אם היית יודע, בזמן שנדרת, שאדם שנודר נדר ראוי לדקור אותו בחרב, לדקור אותו בחרב. היית נודר? הרב? מה פתאום? ודאי שלא. אמר לו, אומר שלמה המלך בספר משלי, יש בוטה שמבטא בשפתיו נדר, זה כמדקרות חרב. הוא ראוי להידקר בחרב. ממשיך שלמה המלך, ולשון חכמים מרפא. על ידי העטרה שהחכם מתיר את הנדר, זה מרפא. את הנזק. וכך התיר רבן גמליאל את הנדר לאותו זקן, והגמרא אומרת שלא מתירים נדרים בדרך כלל עם ההתרה הזאת, חוששים שבן אדם לא יאמר את האמת. הוא לא יעז לומר שהוא נדר אפילו על דעת שהוא ראוי להידקר בחרב. וחוששים שהוא ישקר. אדם שנודר נדר זה כל כך חמור, למה זה כל כך חמור? רש"י במסכת העירובין מבאר, חוששים שהאדם יעבור על הנדר שהוא נדר. שמה לאסור על עצמו דברים? מי אמר שהוא יוכל לעמוד באיסור הזה? לכן, אנשים כשרים לא, ר... לא רגילים לנדור נדרים. אלה שנודרים נדרים, בעניין הזה של נדר הם נחשבים כמו רשעים. אז כשאדם רוצה לנדור והוא אומר כנדרי כשרים, הוא לא אמר כלום, כמו שהמשנה מיד אומרת. כי כשרים אינם רגילים לנדור. אבל אם הוא אומר כנדרי רשעים, אז מה? מה הנדר כאן? אז ישנם שלושה סוגי נדרים שהמשנה שלנו כאן מדברת. שאדם נודר להיות נזיר, שאדם נודר להביא קורבן, ושאדם נודר שהוא נשבע שבועה מסוימת, שהוא לא יאכל משהו וכדומה. ובדף ג', הברייתא מביאה מהפסוק שבנדר לא חייבים לפרש את הנדר כולו, ידות נדרים כנדרים. גם אם הוא התחיל לבטא את הנדר, ומובן מדבריו, מוכח מדבריו, מה הוא בא לנדור. גם אם הוא לא פירש את הנדר, הנדר חל. אז כשאדם אומר כנדרי רשעים, ושמואל מוסיף שמדובר כאן, שהוא אומר, הרייני, כנדרי רשעים הרייני. ונזיר עובר לפניו, מוכח שהוא מתכוון, גם הוא, גם הנודר, להיות נזיר. אז הנדר חל. נדר בנזיר. וכן, במקרה שהייתה בהמה לפניו, והוא אמר, כנדרי רשעים עליי. אז, נדר בקורבן, שעליו להביא את הבהמה הזאת, להקדיש אותה ולהביא אותה קורבן. וכן, בשבועה, אם הייתה כיכר לפניו, והוא אמר, כנדרי רשעים אימנו ורבא מוסיף אימנו שלא אוכל אז חל עליו הנדר או השבועה אם הייתה כיכר לפניו והוא אסור לאכול את אותה כיכר כי רשעים באמת נודרים אז כשהוא אמר כי נדרי רשעים אז הנדר של נזירות קורבן או השבועה חל אבל כשהוא אומר כנדרי כשרים, אני רוצה לנדור כמו שהכשרים נודרים, גם אם הוא אמר לשון מפורש, לשון כמו הריני, כנדרי רשעים הריני, או כנדרי רשעים עליי, או כנדרי רשעים אימנו, שזה נזירות, קורבן או שבועה, לא אמר כלום, כי מה אתה אומר כנדרי כשרים? כשרים לא רגילים לנדור. אבל, אם הוא אמר כנדבותם של הקשרים, מה ההבדל בין נדר לבין נדבה? אז בקורבן זה פשוט. נדר, שהוא אומר הרי עליי, שהוא מחייב את עצמו להביא קורבן, אבל הוא עדיין לא הקדיש את הקורבן, הקורבן עדיין לא מוקדש, רק עליו מוטלת החובה להקדיש באימה לקורבן ולהקריב אותה. כשהוא נודב נדבה של קורבן, הוא אומר הרי זו, כבר מקדיש את הבהמה בזמן הנדר, הוא מקדיש את הבהמה כבר לקורבן. וזה דרכם של הכשרים, לנדב. הגמרא תבער גם בנזיר, כשמוכח שדעתו הייתה מאוד מאוד רצויה לפני הקדוש ברוך הוא בזמן שהוא נדר את הנזירות, זה נקרא כמו נדבה. אז כנדבותם של הכשרים, אז אם היה נזיר עובר לפניו, הרי נדר בנזיר, ואם הייתה בהמה לפניו, הרי חלה נדר והוא מביא את הבהמה הזאת קורבן. אומרת הגמרא, למדנו במשנה שאדם אומר כנדרי רשעים נדר בנזיר אם נזיר עובר לפניו או בקורבן אם בהמה לפניו ובשבועה אם כיכר הייתה לפניו והגמרא כעת עדיין לא ידעה את דבריו של שמואל, שמדובר פה שהוא אמר כנדרי רשעים, הריני, או עליי, או אימנו. ולכן שואלת הגמרא, כשאדם אומר כנדרי רשעים, למה חלה עליו למשל נזירות? ודילמה אחיקה אמר, אולי הוא מתכוון לומר, כנדרי רשעים אני לא נודר, לא נדרנה, ואז הנדר לא אוכל. על זה אמר שמואל, מה שביארנו במשנה, שמדובר פה כשהוא אומר, כנדרי רשעים הריני. ונזיר עובר לפניו, הוא נהיה נזיר. או כנדרי רשעים עליי, ויש לפניו בהמה, אז הוא מתחייב בקורבן. וכן כשהוא אומר כנדרי רשעים אימנו, ויש לפניו כיכר, אז הוא נשבע לא לאכול את הכיכר. הרייני זה בנזירות, כי בדרך כלל נ, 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 אדם שרוצה להיות נזיר, אומר הרייני נזיר. עליי בקורבן, כי אדם שרוצה... להביא קורבן נודר, הרי עלי קורבן. אימנו זה נדר בשבועה, שאדם מוסר על עצמו את הדבר בשבועה. כשהוא אומר הרייני, זה נחשב שהוא נדר בנזירות. דילמה הרייני בתענית, כאמר. מי אמר שהוא מתכוון להיות נזיר? אין הוכחה בלשון שלו שהוא מתכוון לנזירות יותר מלהיות בתענית. זה נחשב ידיים שאינן מוכיחות, ולפי שמואל, שאין מוכח, אפילו שזה, שאנחנו אומרים שידות... נדרים או ידות נזירות זה כנדרים או כנזירות אבל זה צריך להיות ידיים המוכיחות שצריך להיות מוכח מהלשון אפילו שהיא לא לשון, לשון מפורשת אבל מה בכל זאת אמר צריך להיות מפורש שהוא מתכוון לנדור וכאן לא מפורש מה הוא התכוון. אמר שמואל במשנה מדובר כשהיה נזיר עובר לפניו כשהוא אמר הרייניק כמו שביאנו במשנה ואז זה הוכחה שהוא מתכוון להיות נזיר. גם כשהוא אומר כנדרי רשעים אימנו אז אמרנו בשבועה שהוא נשבע להיעשר באכילה של הכיכר. נשאלת השאלה דילמה, אולי הוא מתכוון אימנו דאכילנא קאמר שהוא נשבע לאכול את הכיכר. מכיוון שאפשר לפרש את דבריו או שהוא נשבע שהוא יאכל או שהוא נשבע שהוא לא יאכל. אז הנדר לא חל כי זה יד שאינה מוכיחה כמו שביארנו קודם. לא מוכרח מה מתכוון לומר. אמר רבה, משנה מדברת באופן דאמר מפורש, אימנו שלא אוכל, שואלת הגמרא אז מה החידוש? יא אחי מאי למימרא, אם הוא נשבע שהוא לא יאכל, ודאי שהשבועה חלה. מה עוד את אימה? אנחנו היינו סבורים שהשבועה לא חלה, זה לא מפיק שבועה מפומי, הוא לא אמר את המילה שבועה. כמה שמלנה דין, מה שמשנה חידשה, שאפשר להישבע בלשון של יד, גם כשהוא לא אומר מפורש את הלשון שבועה. למדנו במשנה שאדם שנודר כנדרי קשרים, לא אמר כלום. כשרים לא נודרים נדרים, אבל אם הוא אמר כנדבותם, נדבה של כשרים. הכשרים כן דרכם לתת נדבה, ואז נדר וכולי, נדר בנזיר ובקורבן. וכמו שאמרנו, שנדבה של נזיר זה באופן שמוכח שכוונתו רצויה מאוד כשהוא נודר את הנזירות, כמו שהגמרא תביא בהמשך, וקורבן מדובר שהוא מקדיש את הקורבן משעת הנדר. לא שהוא מקבל על עצמו שהוא יביא קורבן, אלא שהוא כעת מקדיש את הקורבן, זה נקרא נדבה. והמשנה אומרת שהכשרים דרכם לתת נדבה ולא נדר. מה הן של המשנה, דשני ליה, שהוא מחלק בין נדר לבין נדבה. אולי נאמר לימה לא כמו רבי מאיר ולא כמו רבי יהודה. איפה הוויכוח ביניהם? דתניה. הפסוק אומר בקהלת, את אשר תדור שלם, כמובן. בכל זאת אומר שלמה המלך, טוב אשר לא תדור וגומר. והמשך כתוב, מי שתדור ולא תשלם. בפשטות, עדיף לא לנדור נדר אם אתה נודר נדר ולא משלם, אבל אם אתה כן משלם, אז זה טוב לנדור או לא? אולי כן, אולי כן טוב לנדור. אז יש על זה ויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יהודה. לפי דעת רבי מאיר, טוב מזה שנודר ואינו משלם, ואפילו מזה שנודר ומשלם, מי שאינו נודר כל עיקר. כי מי שרגיל לנדור ולשלם, פעם אחת יכול להיות שהוא ישכח ולא ישלם. דברי רבי מאיר. ולפי זה, הפסוק, את אשר תדור שלם. לכן, טוב שלא תדור בכלל. כי אולי תדור ולא תשלם. זה רבי מאיר. רבי יהודה אומר, טוב מזה שנודר ולא משלם, ומזה שלא נודר בכלל אדם שכן נודר ומשלם. והוא אומר ככה, את אשר תדור שלם זה הכי טוב. שהוא עומד בדיבורו ומשלם. חוץ מזה, טוב שלא תדור משתדור ולא תשלם. כי השכר הוא לא על הנדר, אלא על קיומו. ואם הוא ישכח או ייאנס ולא יקיים, לא יקבל שכר בכלל. בכל אופן, בין רבי מאיר ובין רבי יהודה אין אצלם הבדל בין נדר לבין נדבה. לפי רבי מאיר גם נדבה לא משובחת, כי אם כן הייתה משובחת, היה צריך לומר טוב מכולם הנודב, נדבה. ולפי רבי יהודה גם אדם שנודר זה משובח, אם הוא משלם. במשנה שלנו משמע שנדר זה לא דבר טוב. רק נדבה זה דבר טוב. מביאה הגמרא על זה שני תירוצים. תירוץ ראשון נראה בעזרת השם בשיעור על דף ט', השיעור של עכשיו. ואת התירוץ השני בעזרת השם בשיעור הבא על דף י'. טיר... התירוץ הראשון אפילו תהיימה רבי מאיר, שהמשנה שלנו זה לפי דעתו של רבי מאיר, שעדיף לא לנדור בכלל אפילו אם הוא הולך לשלם. והתירוץ השני שהמשנה שלנו היא כמו דעתו של רבי יהודה, שאם אדם נודר ומשלם, זה יותר טוב מאשר שהוא לא נודר. ובטח אם הוא נודר ולא משלם. ואם תאמר, לפי רבי מאיר, הוא סובר, טובה שלא תדור, משמע אפילו שלא תיתן נדבה. למה במשנה שלנו כתוב שהכשרים נודרים בלשון נדבה? כי כאמר רבי מאיר, שיותר טוב לא לדור בכלל, זה בנדר, הוא על הנודר. וגם אם הוא הפריש קורבן וקיים את הנדר, ובסוף הקורבן נאבד או מת, צריך להביא קורבן אחר, כי הוא מחויב בקורבן, כי בלשון נדר, כשאדם אומר הרי עליי קורבן, עליו מוטלת האחריות להביא את הקורבן. גם אם הוא הפריש באימה לקורבנו, אם היא נאבדה או מתה, הוא צריך להפריש אחרת. אז על זה אומר רבי מאיר, טוב אשר לא תדאר. אבל בנדבה שומר על הבהמה המסוימת, הרי זו קורבן. ואם היא תאבד או תמות, הוא לא יצטרך להביא בהמה אחרת. לא כל כך חוששים שתהיה תקלה. על זה לא קם רבי מאיר, שזה לא טוב. אלא על זה הוא מודה שהכשרים נודבים. במשנה שלנו סוברת כמו רבי מאיר. הכשרים אינם נודרים, אבל הם נודבים נדבות. שואלת הגמרא, והקטני כנדבותם נדר בנזיר ובקורבן. משמע שהמשנה מדברת על נדר של כשרים. ולעומת זאת רבי מאיר אומר שנדרים זה דבר לא טוב, אז לא יכול להיות שהכשרים נודרים. אומרת הגמרא, תנאי, באמת צריך לגרוס במשנה נדב בנזיר ובקורבן, באמת זה נדבה. שואלת הגמרא, מהי שנה נודר? דלא. למה לפי רבי מאיר לא טוב לנדור, אפילו אם מקיים? כי חוששים דיל מעטה בא על ידי תקלה. אולי הוא יבוא על ידי הנדר לתקלה, הוא ינדור שהוא יביא קורבן, ובסוף יעברו עליו שלושה רגלים, פסח, שבועות וסוכות, והוא לא הביא את הקורבן. נדבן נמי לא ראוי להתנדב, כי גם בזה יש חשש דיל מעטה בלידי תקלה שהוא יאחר. מלהביא לבית המקדש את הבהמת קורבן שהוא נדב אותה בעצמה עד אחרי שלושה רגלים. והוא יעבור על האיסור בלטה אחר, שלא לאחר להביא את הבהמה של הקורבן עד שלושה רגלים. מתרצת הגמרא, בנדבה יש אפשרות לתת נדבה בלי לבוא לידי תקלה, כמו המנהג של הלל הזקן, דתניה ברייתא. אמרו על הלל הזקן שלא מעל אדם בקורבן עולתו שהוא הקדיש כל ימיו של הלל הזקן. איך הוא הצליח להגיע לזה? כי המנהג שלו היה שהיה מביאה לבהימה שלו כשהיא עדיין חולין. לפני שהוא הקדיש אותה, היה מביא אותה ככה לעזרה, לפתח העזרה, ובפתח העזרה מקדישה. וסומך עליה את ידו, על ראש הקורבן, ושוחטה. ומכיוון שמזמן שהוא הקדיש, עד שהוא שחט את הקורבן, עבר זמן קצר מאוד, לא היה אפשרות ליהנות, למעול בקורבן שלו. וכשהמשנה אומרת שאדם... הוא אומר, כנדבת כשרים עליי, הוא נדב בקורבן, מדובר כשהוא אומר את זה בפתח האזהרה על בהמה שהייתה לפניו. ואין חשש שהוא יאחר מלהביא את הקורבן, כי הוא קם בפתח של בית המקדש, הוא בוודאי לא יאחר מלהביא את זה בזמן. שואל את הגמרא, הניחא זה טוב בנדבה דקורבנות, שאפשר לנדוב את, הבימת, את הקורבן בפתח האזהרה, ואז אין חשש. אבל נדבה דנזירות, מה יקלה מימר? הרי בנזירות יש כן חשש תקלה שהוא יעבור על יסורי נזירות. נזיר הרי אסור לו לאכול או לשתות מה שיוצא מגפן היין. אסור לו להתעמל למתים ולהסתפר ולהתגלח. יכול להיות שיבואו לידי תקלה, לכן הקשרים אין דרכם, לכאורה לא אמור להיות דרכם גם לעשות נדבה. ואת הרצת הגמרא שייך נדבה בנזירות, כמו המעשה שהיה עם שמעון הצדיק. דתניא אמר שמעון הצדיק, מימיי לא אכלתי אשם קורבן אשם שחייב להביא נזיר שנטמא בתוך ימי נזירותו למת. אלא רק פעם אחת. מה היה הסיפור? פעם אחת בא אדם אחד נזיר מן הדרום והביא אשם נזיר טמא. ראיתיו שהוא יפה עיניים וטוב רואי, יפה מראה וקבוצותיו, שערות ראשו סדורות לו טלטלים. אמרתי לו, בני, מה ראית? לקבל עליך נזירות, שבסוף ימי הנזירות תצטרך לגלח את כל השערות ולהשחית את שערך זה הנאה. אז הנזיר אמר לי, אני אספר לך מה היה. רועה צאן, הייתי לאבא בעירי. פעם אחת הלכתי למלות מים מן המעיין כדי להשקות את העדר. ונסתכלתי ונסת... בדמות קלסתר פניי בבבואה שלי שנשתקפה מתוך המים. ויצרי הרה מיער ופחז על היצרי וביקש לפתות אותו ללכת אחר מראה עיניו. ולהיות רדוף אחר התאוות, ועל ידי זה לטורדני מן העולם, לאבד את החלק בעולם הבא. אז אותו צדיק אמר ליצר הרע שלו, אמרתי לו, רשע! למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? בגוף מי שהוא עתיד להיות אחר המיטה רימה ותולעה, כדאי לאבד נצח בשביל 70, 80, 90, 100 שנה? נשבע בעבודה בבית המקדש, העבודה שיקבל על עצמו נזירות. ואז יצטרך בסוף ימי הנזירות לגלח את שערותיו, והוא אומר ליצרו שהגלחך לשמיים, שהוא יגלח את שערותיו לשם שמיים. אומר שמעון הצדיק, אחרי שאותו יהודי סיפר לי את הסיפור, מיד עמדתי ונשקתי על ראשו. אמרתי לו, בני, כמוך ערבו נוזרי נזירות בישראל. עליך, כתוב, אומר, איש כי יפלי לנדור נדר, נזיר לה, זיר לה, זיר שהנזירות שלך היא לשם שמיים. מכיוון שנזירות כזאת נחשבת לנדבה, לא חוששים שהוא יבוא לידי תקלה לעבור על נזירותו. ולכן שמעון הצדיק אכל מהקורבן של האשם נזיר טמא. המשנה שאומרת שאם הוא אמר כנדבת כשרים, הוא נדב בנזיר, מדובר על נזירות כזאת של כשרים שעושים את זה מתוך רצון כל כך טהור של עבודת השם. שואלת הגמרא, למה באמת שמעון הצדיק מעולם לא אכל אשם נזיר טמא? הוא הרי היה כהן גדול, הוא היה כהן. למה הוא לא אכל קורבן אשם? בשר של קורבן אשם? מתקיף לה רבמנים, מה ישנה אשם נזיר טמא דלא אכל? למה שמעון הצדיק לא רצה לאכול אשם נזיר טמא? אפשר לבאר שעתה אמור, דהתיה על חטא. כי למה מביאים אשם נזיר טמא? כשבאדם נטמע בתוך ימי נזירותו למת, שזה הרי היה אסור לו, ובא איזשהו חטא. על זה הביא את הקורבן אשם? הוא לא רצה שמעון הצדיק לאכול מקורבן שבא על איזשהו חטא. שואלת הגמרא, כל, כל השמות נמ כל אשם שבן אדם מביא לבית המקדש, נמי לא לאיכול ששמעון הצדיק לא יאכל מהבשר, דעל חטא אטו. אדם לא מביא אשם סתם, אדם מביא אשם כי הוא חטא. אז למה משאר האשמות הוא כן אכל? אלא לא זה ההסבר למה הוא לא אכל כי האשם בא על אל חטא. אלא אמר לי רבי יונה, לרבי מעני, הסיבה שהוא לא אכל אשם נזיר טמא, היינו טמא, כי סתם נדרי נזירות, כשהן תוהין, תחרטים על מעשיהם הרעים. הם נוזרים נזירות כדי להגן עליהם מהאיסורים. ובאמצע ימי הנזירות כשהם מטמאים, והרי ההלכה היא שאם נזיר למשל מקבל על עצמו סתם נזירות למשך 30 יום, אסור לו לטמא למתים 30 יום. אם הוא נטמא למת באמצע ה-30 יום, נאמר עברו 20 יום, הוא נטמא למת, הימים הראשונים ייפלו, כאילו, לא, כאילו לא, לא קיים את נזירותו בכלל. הוא מתאר את עצמו ומתחיל את ימי הנזירות מההתחלה. ואז נמצא שרבים מתרבים עליהם ימי הנזירות, יותר ממה שהם קיבלו על עצמם. כי הימים ש... שהיו לפני שהוא נטמע לא נחשבים לו. ולכן הם מתחרטים בהם על מה שהם קיבלו על עצמם נזירות. כי הם לא התכוונו לכל כך הרבה זמן להיות נזירים. ונמצאו אותם נזירים מביאים כעין חולין לעזרה. כי הם לא מקריבים אותם מרצון הלב. ולכן שמעון הצדיק לא רצה לאכול קורבן נזיר טמא. שואלת הגמרא, יחי אפילו קורבנות של נזיר טהור, נמי, שמעון הצדיק צריך להימנע מלאכול, כי הרי כל נזיר, אפילו אם הוא לא נטמע באמצע ימי נזירותו, כשמס אז שלא יאכל שמעון הצדיק מאותם קורבנות, שמא הוא יתחרט על הקבלה של הנזירות, וזה יהיה כמו חולין לעזרה. מתערץ תגמרה על נזיר טהור, לא חוששים שהוא מתחרט, כי כשאמר על עצמו שהוא יהיה נזיר למשל שלושים יום, או אפילו יותר, כמה שהוא קיבל על עצמו. דאמו דאמיד נפשי, ומן הסתם שיער בדעתו די יכול לנדור, הוא יכול לקבל על עצמו נזירות למשך הזמן הזה, ולא חוששים שהוא חוזר בו, לעומת בן אדם שפתאום התרבו לו לא ימי הנזירות, שהוא לא... חשב שיצטרך להיות נזיר כל כך הרבה זמן, רק אז זה יכול להיות שהוא מתחרט. עד כאן דף ט'.